פתחנו את המרכז סיוע לנפגעי ישראל בדואר. זה עשיתי מיד אחרי הצבא שלי. כשבימים זה נקרא הבית הישראלי. בית הישראלי יש אחד במנהלי גם. זה לא עיסוק ביהדות, זה עיסוק בישראל. לא, הסתובבנו בדואר. אבל כבר הבנו שישראליות היא יהדות. לא, אבל יש שם עיסוק להפך, הם לא עושים קבלות שבת, הם לא רוצים לדוג עם החבד. הם לא רוצים לדוג. יש שם סטטוס כמו משהו במנהלי. כן. אני לא יודע מה היום, אבל אז היה גם הקיור, כאילו היינו, היה בית, כאילו, לא היה בו התרחשויות של סופי שבוע וזה, היינו הולכים כל פעם לאיפה שהיו המסיבות, והם מחפשים חללים. אשתי ואני בעצם התחלנו, פתחנו בית ואוטו בפלולים, שתי הבנות שלנו, לפני כמעט 16 שנה. הייתי אז קצין ביטחון בשומרון, וכשחבר שלי מהצוות הוא נערם, אז רוצים להודיע לחברים שלנו מהצוות, וקלטנו שהרבה נמצאים בהודו. וזה הכניס לנו את זה, פתאום, מה קורה בהודו, ובעצם